הלו פרטר מדי איזי, ואנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 22. אז צירוף המילים אם כן בשורה 26 מתייחס לכך ש... אז בואו נלך קצת אחורה. אז יצירות הנונסנס תואמות את עולם השפה, החשיבה והדמיון האופייני לילדים, בסדר? אבל, תמשיך קודם, שאלות כשל ילד שעדיין אינו רואה בשפה, מערכת של סימנים מוסכמים משוברות את ההיגיון המקובל בדומה לחשיבתו של ילד הפתוחה לאפשרויות של היגיון אחר והן מביעות רעיונות באמצעות אמצעים בלתי מקובלים. אז נשאלת אם כן השאלה. אז למה אנחנו בעצם מצפים עכשיו לקרוא? אז בואו נמשיך. האם ספרות הנונסנס היא סוג של ספרות ילדים? בסדר, למה? כי בעצם היא משתמשת בסימנים מוכרים. בסדר? יצירות הנונסנס תואמות את עולם השפה, החשיבה והדמיון האופייני לילדים, זה לא הסיבה של, שבגללה אני שואלת השאלה, מבוגרים נהנים לקרוא יצירות נונסנס, כרגע מדברים איתנו בכלל על הילדים, הדרך הטובה יותר ללמד את הילדים, היא דווקא בעזרת יצירות נונסנס, לא נאמר שזו הדרך הטובה ללמד אותם, ולכן זו תשובה מספר אחת, גם אם נמשיך, נראה. יש יצירות נונסנס שהן יצירות לילדים, ואלו מסייעות, לילדים, לילד ללמוד את השפה והיגיון המקובל, ובבית מפתחות את דמיונו, ויש עוד יצירות כאלה ואחרות. בסדר? זאת אומרת שאנחנו מבינים שזה מיועד לכולם ולא רק להם. ולכן זו תשובה מספר אחת. שיהיה בהצלחה.